כל מיני ימים. כתבה ריקי זקר. אתמול פגשתי גמד עמוס בצחוק. הוא אמר, יש לנו כל מיני ימים. ביקשתי מהגמד, קח גם אותי אל הארץ של הלא כועסים. הגמד עונה, אינני מכיר כאלו קסמים. הגמד אמר, יש לנו כל מיני ימים. הגמד אמר, קורה לנו שאנו מתבלבלים. ואני בכלל לא רוצה להיות בארץ המבולבלים. אמרתי לגמד, קח אותי אל ארץ הצחוק, בבקשה. הגמד ענה, בבקשה, קשה. הרגשתי עוקף ולא עברה שם דבורה, זה היה מוזר. הגמד עמד ושר. לבדו, רק לעצמו. הגמד התעלם ממני, כאילו אני לא פה. הוא שר לו, עמוס בצחוק. ומבטי על הגמד, רק חשבתי, הוא כזה מיוחד. התקרבתי אליו. והוא בשלו, שר לו, עמוס בצחוק. נתתי לו נשיקה, אמרתי תודה. שיש לנו כל מיני ימים. חברות היא קסם, כתבה ריקי זקר. חיפשתי חבר, מין אחד כזה חברי, מארץ החברים. שנהיה מתאימים, שנאהב את אותם הדברים. חיפשתי חבר, מין אחד כזה, חברי, מארץ החברים. שיהיו לנו יחד חלומות משותפים. שנטייל יחד יחפים. חיפשתי חבר משלי,
החבר הטוב ביותר שלו, והוא שלי. אבל רק כשהפסקתי לחפש, זה קרה. הוא בא. מצאתי, ובכלל לא התאמצתי. כי חברות היא קסם שכזה. הייתה לך סיבה. כתבה ריקי זקן. אם נתקעת, התרחקת, לאף אחד לא התקרבת. הייתה לך סיבה. ואם כעסת והלכת, אם את השקט הפרעת. הייתה לך סיבה. הייתה סיבה לרעש, הרעש לא מגיע סתם כך. ואם לא הקשבת, ברחת וחיפשת. הייתה לך סיבה. אם הציית, אם לא רצית, אם הרגשת חולם, קצת שונה מכולם. הייתה לך סיבה. ביקשת קרבה, ביקשת אהבה. מי שהבין את זה וחיכה לך הוא חבר שלך. אשר בשקט קרב ובא. מבין כי הייתה לך סיבה. טוב לב, כתבה ריקי זקן. לב קטן וטוב פועם בך, ואני נמשך לטוב הלב שלך. ואתה עוזר מספר אחד, אני אומר, אתה מבין מיד. כיף ללכת איתך יד ביד. ואתה מגלה את שביליך הנסתרים. יחד אנחנו כמו שני מטפסי הרים. יחד יכולים לרוח, יכולים לשלג. יחד יכולים לחושך, יכולים את כל הדרך. יחד אנחנו טובים,
יחד נצעד בבטחה, אף גשר צר, נחצה בהצלחה. לב קטן וטוב פועם בך, ואני נמשך לטוב לבך. תודה חבר, כתבה ריקי זקן. אני זוכר לך איך שהיית חבר טוב. הייתי עצוב, נשארת קרוב. לא היה אכפת לך, אני זוכר לך. לא ויתרת, עודדת, נשארת. אני זוכר לך, איך שהיית, חבר טוב. דאגת, באת. ניסית להצחיק, הכרת בעצבותי, לא הרשית להדחיק. דיברת איתי ברגעים בהם שתקתי, ברגעים בהם שמרתי. אני זוכר לך את החיבוק שלך. תודה שחלקת איתי רגע אחר. תודה שאתה חבר. יום נהדר, כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר, אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר. כן, הוא נגמר. תסלח חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר.
ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם. גיבור, כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. בכית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד ובטוח. שיעבור ולא יחזור, ותראה אותך, איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור. איבדת כיצד הפצע מגליז כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת. ואתה גאה בה. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד אני. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחק הביים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.